אחת מהדוגמאות שהיהודים המשיחיים הביאו נגד חז"ל, שכביכול חז"ל לא יודעים אפילו איך נוצרים הרעמים או הברקים, ובסרטון שהם עשו על זה בדקה 5:38 איתן אומר, לפי התלמוד בבלי, מסכת ברכות, אף מונטט עמוד א', רעש הרעמים נובע מהחיכוך של העננים עם הכוכבים בשמיים. איתן, המצאת הגמרא, המצאת המקור, אין כזה דבר, ואנחנו נבוא ונבאר את הסוגיה, ותראו, גם על פי המדע, איך חז"ל צדקו. ובכן, הגמרא שמסבירה את האופן שמגיעים הרעמים. שם הגמרא דנה לגבי הברכה, שצריך לברך על הרעמים. והגמרא מביאה שם ארבעה שיטות. שיטת שמואל, שהרעם נוצר מהתחככות העננים. יש הרבה עננים ועננים ביחד. העננים, השילוב שלהם אחד עם השני, יוצר את זה. תזכרו, ריבוי עננים. שיטת רב אחא בר יעקב, שהרעם נוצר מברק חזק ששובר את חתיכות הברד הנמצאות בענן. שיטת רבנן, שהרעם נוצר משפיכת המים מענן לענן. ושיטת רב אשי, שהעננים חלולים והרוח הנושבת בהם משמיעה את הרעש. ואומרת הגמרא, מסתבר כמו רב אחא בר יעקב, שזה מהחיכוך של הברד יוצר, של הברק יוצר הרעם. בואו נראה מה יש לנו פה בכל מכלול השיטות שלמדנו. ריבוי עננים, שזה שיטת שמואל, הרבה מים שיש שיוצרים שם משקעים בתוך הענן, הברק שהוא חותך כביכול את הענן עם הברד, והדבר האחרון זה שיטת רבשי, רוח. רוח, העננים הם חלולים, רוח והרוח יוצרת. אין שום דבר התחככות בכוכבים, אין שום דבר דמיוני ממה שהם אמרו, ולפניי נמצא תחקיר מדעי, שאת המאמר הזה כתבו יואב יאיר ודוקטור רמי קליין בשנת 1999 מהמרכז לחינוך מדעי טכנולוגי מאוניברסיטת תל אביב. אודות הרעמים והברקים. אני אקריא לכם את הלשון שהם כתבו. תצפיות ומדידות בתוך העננים ומחוץ להם הראו שהתנאים הנחוצים להיווצרות ברקים הם אטמוספירה לא יציבה ושפע של עדי מים המאפשרים התפתחות של עננות ארמתית פעילה. העננים, יוצרי הברקים, גדולים מאוד, ויש בהם כמויות גדולות של מים וקרח. וכן יש בהם ערבול חזק, קצב משקעים גבוה וברד. ומאיכן נוצר כל הרעם? מסבירים החוקרים שהרעם הוא גל הלם, המתפשט באוויר מיד לאחר שזרם הברק עובר. התלהטות האוויר יוצרת בעקבותיה גם התגברות בלחץ. ונוצר גל קול המתפשט לכל האיברים. עד כאן מדברי החוקרים. שוב פעם החוקרים מה אומרים? צריך רוח, צריך מים, צריך שילוב של ריבוי עננים, והברד שגם נמצא באותם עננים, והברק שעובר ומקדים את הרעם, כל זה ביחד יוצר את הרעם המושלם. הרי לנו שכל מה שהחוקרים גילו כיום עם כל המחקרים, כל הנקודות שהם שמו, חז"ל כבר באו ואמרו את כל המוצרים ליצור את הרעם המושלם. כל אחד בחר פינה, כל אחד בחר זווית של חקירה, מה לדעתו הפן הכי משפיע באפקט של הרעם. אז אחד אמר הרוח, אחד אמר העננים, אחד אמר המים, אחד אמר שהברק, כשהוא משסע את הענן, ואומר את הגמרא, כן, זה נראה לנו יותר. זה נראה לנו יותר, שזה הגורם של הברק בדיוק כמו שהחוקרים אומרים. הרי לנו שאותם יהודים משיחיים, לא רק שלא פתחו את הגמרא, אתה מתנגד למשהו, כשאתה מתנגד למשהו, תבדוק למה אתה מתנגד. תבדוק למה אתה מתנגד, זה מה שהם כל הזמן אומרים. הרבנים מפחדים שתדעו את פרק ישעיהו ג', הרבנים מפחדים שתדעו כל מיני דברים, הרבנים לא מפחדים. הרבנים לא מפחדים שום דבר. הרבנים יודעים את הכל, ומבינים את הטיפשות שלכם, איך אתם שיוצאים נגד דבר שאתם אפילו לא יודעים ולא קוראים אותו כמו שצריך. שוב פעם, באו לגדף את תורת ישראל ואת חכמי ישראל, ונמצאו מברכים. המדע בא לאשר את הדוגמאות שחז"ל באו ודיברו בכל המישורים, שכמו שהם אמרו, זה האמת. תודה רבה.